שלום וברכה, מסכת תענית דף ו', אנחנו מתחילים בשורה הרביעית. תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא, על הפסוק שאנחנו אומרים בקריאת שמע, ונתתים את הר ארציכם בעיתו, יורה ומלקוש. אז משמעות המילה יורה, שמורה את הבריות להתיח גגותיהן ולהכניס את פירותיהן ולעשות כל צורכיהן. מסבירה שיורה זה הרביעה הראשונה שיורדת בחודש מרחשוון, וההסבר הראשון למה זה נקרא יורה, כי הוא מורה לאנשים להתיח את גגותיהן בטיח של טיט, כדי שלא יהיה להם נזילה בתקרה של הבית, ולהכניס את הפירות שהניחו בשדות ליבשם עד עכשיו, כדי שהם לא יתרטבו ויתקלקלו, ולעשות כל צורכיהם, זאת אומרת את כל שאר הדברים הצריכים לימות הגשמים. דבר אחר, פירוש שני למילה יורה, שמרווה את הארץ ומשקה עד תהום. והמקור לכך שנאמר פסוק בתהילים נקרא בפנים, תלמי הרווה נחת גדודיה, ברביבים תמוגגנה, צמחה תברך. מסביר רש"י, תלמי הרווה, כשאתה מרווה תלמי החרישה של ארץ ישראל, נחתו לגדודיה, דהיינו לבני אדם. פירוש שלישי למילה יורה, דבר אחר, יורה שיורד בנחת ואינו יורד בזעף. עד לכאן ראינו פירושים חיוביים, שואלת הברייתא, או אינו יורה אלא שמשיר את הפירות ומשטיף את הזרעים ומשטיף את האילנות. כלומר, מי אמר שיורה זה אכן עניינו לברכה? אולי הכוונה יורה לשון כללה, שזה כמו ירוי ירה ששובר את הקור, או לשון חץ שיורה. ואם נשאל איך זה נכנס בלשון הפסוק, שהרי לכאורה חייבים לומר שזה עניין של ברכה, אז מסביר רש"י, ניתן לומר, והיה אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, ואז בהמשך, אם לא תשמעו, אז ונתתים את הר ארציכם יורה לרעה. ואומנם זה פירוש קצת דחוק, אבל אומר רש"י, מילתא באלמאו ואורחא דברייתא למיתני כהאי גוונא. דרך הברייתא לכסות את כל האפשרויות, אפילו עם פירושים דחוקים, כדי להוציא מה הפירוש הנכון בפסוק. עונה הברייתא, תלמוד לומר, אמרנו בפסוק, יורה ומלקוש. מה מלקוש? המשמעות שזו לברכה, אף יורה זה לברכה. שואלת הברייתא, או אינו מלקוש במשמעות של כללה, אלא שמפיל את הבתים ומשבר את האילנות ומעלה את הסכאין. כי ניתן לומר שהרי המלקוש מגיע בזמן שהפירות עודן באילן, למשל אתרוגים או רימונים או האסופים של התאנים, אז אולי הוא מלקוש לרעה, הוא עושה נזק לפירות וגם מעלה את הסכאין. הוא מסביר רש"י שהסכאי הוא מין הרבה, כמו שמתרגמים את המילה הצלצל סקאה. והמילה מלקוש עצמה היא לשון של הרבה, כמו והנה לקש אחר גזי המלך. תלמוד לומר, אומרת הברייתא, מזה שכתוב יורה בצמוד למלקוש, מה יורה הוא לברכה, אף מלקוש, דהיינו הגשם האחרון, גם הוא לברכה. אבל אם כך, חוזרת השאלה, ויורה גופי מנהלן, מאיכן אנחנו יודעים שהיורה עצמו הוא לברכה? מביאה על כך הברייתא, דכתיב, פסוק שמוספיע בספר יואל, ובני ציון גילו ושמחו באדוני אלוהיכם, כי נתן לכם את המורה לצדקה, ויורד לכם גשם, מורה ומלקוש בראשון. ומזה שנקט הנביא שהמורה לצדקה, זה אומר שהיורה, שנקרא פה מורה, הרי הוא לצדקה, דהיינו הוא לברכה. ודוקטור משה רענן בפורטל הדף היומי מסביר שהסכאים זה הרבה המדבר, ויש קשר בין המלקוש, דהיינו הגשם האחרון, לבין עליית הסכאים. כי התרבות ההרבה, מה שהגמרא מכנה מעלה את הסכאין, תלויה בכמה גורמים סביבתיים. הגורמים החשובים הם המזון, קרקע לחה וטמפרטורות גבוהות. נקבת ההרבה מטילה את ביציה בגומות שהיא חופרת בקרקע בעזרת ובבים בקצה ביטנה, מתארכת כטלסקופ. ההטלה אפשרית רק אחרי עונת הגשמים, כי הבטן הרכה של הנקבה לא יכולה לחדור לתוך קרקע קשה. המלקוש מרכך את הקרקע בסוף החורף. הוא תורם במיוחד להתרבות ההרבה, כי קצב התפתחות השלבים הצעירים של ההרבה מהיר יותר בחום האביב והקיץ. כאשר התנאים נוחים במשך כמה שנים רצופות, האוכלוסייה של ההרבה הולכת ומצטופפת, דבר שגורם לשינויים פיזיולוגיים. ההרבה עובר ממופע בודד המתרבה פעם אחת בשנה, למופע חברתי המתרבה בין 4-6 פעמים בשנה. זחלי המופע החברתי קהים יותר מהמופע הבודד, דבר שמסייע להם לקלוט את קרינת השמש באופן יעיל יותר. טמפרטורת הגוף שלהם עשויה להיות גבוהה ב-80 מעלות צלזיוס מעל חום הגוף של זחל המופע הבודד. הטמפרטורה הגבוהה הופכת אותם לפעילים מאוד ומחישה את התפתחותם. הבדל נוסף בין המופעים הוא התנהגות הנדידה, כאשר המזון איננו מספיק מתחיל להרבה לנדוד כמחנה מאורגן. מביאה עכשיו הגמרא ברייתא נוספת בעניין הפסוק ונתתי מטר ארציכם בעיתו יורה ומלקוש. תנו רבנן, שנו רבותינו, יורה זמנו זה במרחשוון ומלקוש זמנו בניסן. שואלת הברייתא, אתה אומר יורה במרחשוון ומלקוש בניסן, או אינו אלא שהזמן שיורה בתשרי ומלקוש באייר? תלמוד לומר בעיתו.
וזה אומר שהיורה במרחשוון הוא מלקוש בניסן, שכך היא העת והזמן ויפהו. כמו שתגיד הגמרא בהמשך, שזמן של רביעה ראשונה זה במרחשוון. ולגבי המילה מלקוש, אמר רב נהילאי בר אידי אמר שמואל, המשמעות שלו זה דבר שמל קשיותיהן של ישראל. מסביר רשי שכשאינו יורד חוזרים ישראל בתשובה ומתענים ועושים צדקות. אז המילה מלקוש מרמזת על מל את הקשה של ישראל. הסבר אחר שאמרו אותו דבר רבי ישמעאל תנא בבית המדרש של רבי ישמעאל, דבר שממלא תבואה בקשיה, שבתוך המילה מלקוש מתחבים שתי מילים ממלא בקשיה. והכוונה היא שהגשם האחרון בשנה עוזר לתבואה להתמלות בגרעינים. הסבר שלישי, במתנית התנא בברייתא שנו, דבר שיורד על המלילות ועל הקשים. מלילות זה ראשי שיבולת שאדם מולל בידו, והגשם שנקרא מלקוש יורד על המלילות ועל הקשים. ברייתא נוספת, תנו רבנן, יורה זמנו במרחשוון ומלקוש זמנו בניסן. שואלת הברייתא, אתה אומר יורה במרחשוון או אינו אלא בחודש כסלו? עונה הברייתא, תלמוד לומר, מזה שכתוב בעיתו יורה ומלקוש, אז יש פה השוואה, מה מלקוש בעיתו, אף יורה בעיתו, שזמן המלקוש זה בניסן וזמן היורה זה בחשוון. תניה אידך, ברייתא אחרת אומרת, יורה במרחשוון ומלקוש בניסן, זה דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, יורה זמנו בכסלב. שואלת הגמרא, מן חכמים שאמר שהיורה הוא בכסלב? עונה הגמרא, אמר רב חיסדא, זה שיטת רבי יוסי, היא דתניה, שכך שנינו בברייתא. איזו היא רביעה ראשונה? איזה זמן שיורדים הגשמים יחשב לרביעה ראשונה? יש שלוש אפשרויות. הבחירה, דהיינו הפעם הכי מוקדמת, זה בשלושה במרחשוון, הפעם הבינונית בשבעה בו, והפעם הכי מאוחרת, מה שנקרא אפלה, בשבעה עשר בו. זה דברי רבי מאיר. רבי יהודה חולק ואומר שהזמן שהאפשרי הראשון זה בשבעה, הבינוני הוא בי"ז, והאחרון הוא ב-23, וכל זה במרחשוון. השיטה השלישית, רבי יוסי אומר, הראשון זה בי"ז, השני הוא ב-23, עד לפה זה בחודש חשוון, והאחרונה הוא בראש חודש כסלב. וממשיכה הברייתא, וכן רבי יוסי אומר, אין היחידים מתענים עד שיגיע ראש חודש כסלב. מסביר רשי שהיחידים המתענים, הכוונה חסידים, וככה תגיד המשנה בדף י', הגיעו את זן במרחשוון ולא ירדו גשמים, התחילו היחידים להתענות, שמכאן ואילך זמן רביעה אפלה לרבי מאיר, וסתם התניתין זה רבי מאיר. ועל אותו עיקרון אמר רבי יוסי שאין מתענים עד ראש חודש כסלב, כי לשיטתו זה הזמן של הרביעה האפלה. ואם כך, חכמים שתהינו כשיטת מי הם בברייתא, שהם אמרו יורה בכסלב, זה שיטת רבי יוסי. וממשיכה הגמרא, אמר רב חיסדא, הלכה כרבי יוסי. לעומת זאת, המימר מתנה להדר רב חיסדא בהלישנה. הוא שנה את מה שאמר רב חיסדא, לא הלכה כרבי יוסי, אלא הלכה כרבן גמליאל, שלא שואלים עד זין במרחשוון. בעניין אמירת, ותן טל ומטר. וכך לשון המשנה בדף י', בשלושה במרחשוון שואלים את הגשמים, רבן גמליאל חולק ואומר בשבעה בו, ועל זה אמר רב חיסדא, הלכה כרבן גמליאל. וממשיכה הגמרא עכשיו להתעסק בזמני הרביעה הראשונה. כמן אז לה, כשיטת מי הולך, הדתניה, הברייתא הבאה. רבי שמעון בן גמליאל אומר, גשמים שירדו שבעה ימים זה אחר זה, אתה מונה בהן רביעה ראשונה ושנייה ושלישית. והכוונה שגשם שיורד שבעה ימים רצוף, ניתן למנות בו את הרביעה הראשונה והשנייה, או את השנייה והשלישית. אז אומרת הגמרא, כמן, כשיטת מי? כרבי יוסי. שהרי לא ניתן לומר שזה שיטת רבי מאיר, כי הוא אומר שזמן הרביעה הראשונה זה בג' והשנייה זה בזין במרחשוון. אז אין בין זו לזו אלא ארבעה ימים, אבל בין הרביעה השנייה לשלישית יש 10 ימים, ולרבי יהודה בין הראשונה לשנייה יש 10 ימים. לכן לא ניתן לומר שהברייתא הולכת לשיטה שלהם. כי בין התאריכים זין בחשוון לי"ז בחשוון אין 7 ימים. לעומת זאת, בין התאריכים י"ז לכ"ג יש 7 ימים, י"ז, י"ח, י"ט, כ"ף, כ"א, כ"ב, כ"ג, ולכן ניתן להעמיד בזמן הזה שיש שם 7 ימים שבהם יש את הרבעונה הראשונה והשנייה לשיטת רבי יוסי. אבל שואל תוספות, גם לשיטת רבי יוסי, אם יתחיל 7 הימים של הגשם בכ"ג וירדו 7 ימים רצופים, אנחנו עדיין לא נמצא בשבעת הימים האלה את הרביעה השלישית? כי אין 7 ימים, אלא 8 ימים מכף ג' לחשוון עד ראש חודש כסלב. מביא תוספות את התשובה של אנשי נרבונה, שהם גרסו שהגשמים שירדו 7 ימים זה אחר זה, אתה מונה בהם רביעה שנייה ושלישית באופן הבא, שהגשמים התחילו באמצע היום של כף ג', ירדו 7 ימים רצופים, ואז יוצא שהם הגיעו חצי יום של ראש חודש מעת לעת.
כך שבאופן הזה הברייתא מסתדרת לפי שיטת רבי יוסי, שניתן למנות גם מתאריך י"ז עד חף ג' יש פחות משבעה ימים, אז מונים את הרביעייה הראשונה והשנייה, ומאמצע חף ג' עד ראש חודש כסלב יש לנו שבעה ימים מעת לעת. דהיינו, שבעה ימים כפול 24 שעות. ומסיים את הגמרא שוב, אמר רב חסדא הלכה כרבי יוסי. לגבי מה שהוא אמר, שהרביעה המוקדמת היא בזין במרחשוון, ואז מתחילים לשאול על הגשמים. דהיינו אמירת ותן טל ומטר לברכה. ושואלת עכשיו הגמרא, בשלמה נוח לי להבין את עניין הרביעה הראשונה, שזה נצרך כדי לשאול, שכמו שאמרנו, מכאן ואילך אומרים ותן טל ומטר לברכה, וגם את עניין הרביעה השלישית, שהזמן שלה רלוונטי כדי שנדע מתי להתענות. שאם לא ירדו גשמים עד זמן רביעה שלישית, אפילו פעם אחת, מתענים היחידים בית ה' בית. ימים שני, חמישי ושני ברצף. אבל הרביעה השנייה, למאי, לאיזה צורך אני צריך לדעת את התאריך שלה, מביאה לכך הגמרא ארבע תשובות. תשובה ראשונה, אמר רב זיירא לנדרים. דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת נדרים. הפכנו דף, הנודר עד הגשמים, או לפי גרסת מסורת השס, עד שיהיו גשמים, זאת אומרת שהוא אמר, קונם, אסור עליי בנדר, אם אני אהנה מדבר זה עד הגשמים, או כשיתחילו הגשמים, הזמן הוא עד שתרד רביעה שנייה. והסיבה מסבירה שהיא כי בנדרים הולכים אחר לשון בני אדם, ויש שתי אפשרויות. או שבני אדם לא קוראים גשמים לירידה הראשונה עד שתרד השנייה, כי מכאן ואילך מקולקלות הדרכים ומאוסות מפני הגשמים. אפשרות שנייה, כי עד הגשמים הכוונה עד פעמיים גשם. והמשמעות היא עד הרביעה השנייה. תשובה שנייה, רב זביד אמר שהרלוונטיות זה לזיתים, דתנן, שכך שנינו במסכת פאה. לקט זה שיבולת אחת או שניים שנפלו לקוצר בשעת הקצירה והם שייכים לעניים. שכחה זה מי ששכח אלומה בשדה ולא לקח אותה, או שהוא שכח לקצור חלק מהשיבולים. פאה זה חלק שבעל הבית לא קוצר, מהתורה זה אפילו כלשהו, וחכמים אמרו שצריך להניח כמות של אחד משישים, וגם זה שייך לעניים. אז אומרת המשנה, ממתי כל אדם מותרים, דהיינו אפילו עשירים, אנשים שהם לא עניים, ממתי מותר להם לקט שכחה ופאה? מי שילכו הנמושות, דהיינו, מאז שילכו הנמושות בשדה, שמכאן ואילך התייאשו שאר העניים, כי הם יודעים שאם נשאר לקט שכחה ופאה, רק נמושות כבר לקחו את זה. והמילה נמושות זה לשון של ממשש. והגמרא תסביר עוד רגע במי מדובר. ואותו עניין בפרד ובעוללות, שפרד זה ענב או שניים שנפלו בשעת הבצירה, ועוללות זה אשכול קטן שלא כתפו אותו, אז הם מותרים לכל אדם, אפילו שהוא לא עני, שילכו עניים בכרם ויבואו. כלומר, שלקטו וחזרו ובאו פעם שנייה, שאז שאר העניים כבר מסיחים את הדעת מהדבר הזה. ושכחה ופאה בזיתים, מתי הם יהיו מותרים לכל אדם משתרד רביעה שנייה? ולכן צריך לדעת את הזמן של הרביעה השנייה. ושואלת הגמרא, מהי נמושות שהזכרנו שכל אדם מותרים בלקט שכחה ופאה משהלכו הנמושות? אמר רבי יוחנן, סווי, מדובר על אנשים זקנים, דאז לאתיגרה, שהם הולכים בנחת ולכן הם מעיינים מאוד הרבה. ובגלל שהם הולכים עם מקל הליכה ונשענים עליו, זה נקרא אתיגרה, כי מחזיק בפלך מתרגמים באתיגרה. ריש לקיש חולק על דברי רבי יוחנן, והוא אמר שנמושות הכוונה לקוטי בתר לקוטי, שהעני מוליך את הבן שלו אחריו, אז מכאן ואילך פוסקים שאר עניים מללקוט, כי ברור להם שלא נשאר שום דבר. תשובה שלישית לעניין הצורך בזמן רביעה שנייה, רב פאפה אמר כדי להלך בשבילי הרשות, כלומר שבית הדין נותנים רשות לעוברי הדרכים לעשות קיצור דרך בשדות. דאמר מר ששנינו בברייתא, מהלכים כל אדם בשבילי הרשות עד שתרד רביעה שנייה, שמכאן ואילך גדלה התבואה וקשה להדישת הרגל. תשובה רביעית, רב נחמד בר יצחק אמר שזה זמן שנצרך לדעת אותו כדי לבאר פירות שביעית, דתנן, שכך שנינו במשנה במסכת שביעית. עד מתי נהנים ושורפים בתבן ובקשל שביעית? שיש ספיחים שגדלו בשביעית, אז יש בהם איסור שביעית, או תבואה שגדלה בשביעית אחרי שנכנסה השנה, אז עד מותי מותר להשתמש בה בבית כחומר בערה? אומרת המשנה עד שתרד רביעה שנייה. שואלת הגמרא, מה הייתה, מה הקשר בין רביעה שנייה לבין הזמן שצריך לחלות את התבן והקש? עונה הגמרא, דכתיב, נקרא בפנים, ולבהמתך ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. ומזה למדו שכל זמן שחיה אוכלת בשדה, מותר לך האכל לבהמתך בבית. אבל אם קלה התבואה לחיה מן השדה, אז גם עליך מוטלת החובה קלה לבהמתך מן הבית.
ומשירדה הרביעה השנייה, אז מכאן ואילך אין תבן וקש בשדות, כי הגשמים עושים אותם זבל. ואומרת הגמרא, אמר רבי אבאו, מה המשמעות, מהי לשון רביעה? עונה רבי אבאו, דבר שרובע את הקרקע. וזה תואם לדברי כדי רב יהודה, דאמר רב יהודה, מיטרא בעלא דארעא הוא. הגשם הוא הבעלים של האדמה, שנאמר, פסוק בישעיהו נקרא בפנים, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים, ושמה לא ישוב, כי אם ירווה את הארץ והולידה, והיא צמיחה, ונתן זרע לזורע ולחם לאוכל. הרי אנחנו רואים שהגשם עושה בארץ פעולה של הולדה, כאדם שמוליד. וממשיכה הגמרא ואמר רבי אבאו, אם כמות הגשמים ברביעה הראשונה זה כדי שתרד בקרקע טפח, שיש כל כך הרבה גשם שנמסה הקרקע, אז זה אומר שהגשמים נחשבים לגשמים יפיים ולא צריך להתענות. ואם לא ירדו גשמים עד הרביעה השנייה, אבל הכמות שהם ירדו זה כדי לגוף בפי חבית, שזה כמות גדולה ששוטט מן המים עד שנעשה האפר תיכוח כל כך שהוא יכול לעשות מגופת חבית בלא תוספת מים, אז גם פה הדין שאין צריך להתענות. ובאותו מטבע לשון אמר רב חיסדא, גשמים שירדו כדי לגוף בהם פי חבית אין בהם משום ועצר. זאת אומרת, אין זו כללה של ועצר את השמיים. מימרה נוספת, ואמר רב חיסדא, הגשמים שירדו קודם ועצר, דהיינו, לפני זמן קריאת שמע ששם כתוב ועצר את השמיים, אז אפילו שירדו כמות קטנה של גשמים, אין בהם משום כללת ועצר. מסייג את הדברים, אמר אביי, לא אמרן אלא שהגשמים ירדו קודם ועצר דאורתא. הכוונה מסבירה שהיא, שזה לא כללה רק אם הגשמים יורדים קודם זמן קריאת שמע, של הערב, זאת אומרת שהגשמים יורדים במהלך היום, שכתוב בקריאת שמע ועצר את השמיים. אז אפילו שזה לא רוב הגשמים, כבר אין פה עניין של הכללה. אבל אומר אביי, אם הגשמים ירדו קודם ועצר דצפרה, זאת אומרת שהם יורדים בלילה כי הם יורדים לפני קריאת שמע של בוקר, שכתוב בה ועצר את השמיים, אז במצב כזה יש בהם משום הכללה של ועצר. וההוכחה שבגשמים של לילה אין הרבה ברכה, דאמר רב יהודה בר יצחק, הני ענני דצפרה, העננים שמופיעים מוקדם בבוקר לפני עלות השחר, לט בהומששה, אין שנתן מתברכת. והמקור לכך דכתיב, פסוק בהושע, מה אעשה לך אפרים, מה אעשה לך יהודה, וחסדכם כענן בוקר. דהיינו, החסד, הצדקה שאתם עושים, אין בו ממש, כמו הענן של הבוקר שאין בו ממש. שואל על כך אמר לרב פאפה לאביי, והאמרי אינשי, הרי יש פתגם שאנשים אומרים, אם במפתח בא בי מיטרה, אם כשאתה פותח את הדלת בבוקר יש גשם, אז בר חמרה, החמר שהוא מוכר תבועה, מוך סקח וגני. תכניס חזרה את השק שרצית למכור ותחזור לישון, מפני שהשנה מתברכת ויהיה סובה בעולם. כך שמחיר התבועה ירד ואתה לא תרוויח. זאת אומרת שדווקא גשמים בבוקר הם גשמים יפים. מתרצת הגמרא לא קשיא, הדקטיר באיבה, הדקטיר בענני. מסביר רש"י, קטר באיבה, אם נתקשרו שמיים בעננים עבים ולא קלושים, אז אין בהם באמת את הכללה של ועצר. אבל מה שהבאי אמר, זה כאשר מדובר דקטיר בעננה, דהיינו שמדובר בגשם שמגיע מאב שאין בו ממש. וממשיכה הגמרא מערב יהודה. תבה לשטה דטבה תרמלטה. כלומר, אשריה טובה שנה כזאת, שחודש טבת ארמלטה, אלמנה, אין גשמים יורדים בה. ומביאה הגמרא שני הסברים לדבר. איקא דאמרי יש אומרים דלא ביירי תרביצי, שאין בורות במקום שמרביצים. מסביר רש"י, אותם מקומות שמרביצים בהם תורה, אין בהם בורות, הדרכים יפים, והולכים התלמידים ממקום למקום ללמוד תורה. פירוש נוסף מביא רש"י, לא ביירי תרביצי, אין בורות של מים בגינות שלא גדלות כשיש הרבה מים. כגון קרשינין. ואי קדם ראה ויש אומרים פירוש שני בדברי רב יהודה, דלא שקיל שודפנה. הכוונה שאין השידפון נאחז ומתדבק בתבועה. כי בחודש טבת יש רוחות חזקות, ואם התבועה שכבר התחילה לגדול תהיה רטובה, הרי היא תלקה בשידפון. שואלת הגמרא, איני באמת? והאמר רב חיסדא בדיוק הפוך, תבה לשטה דטבת מנובלת. אשרי השנה כזאת שבטבת הדרכים מנובלים בתית בגלל שיש הרבה גשמים. עונה הגמרא לא קשיא, אין סתירה בין דברי רב חיסדא לדברי רב יהודה. הדעת המיטרא מעיקרא, הדלעת המיטרא מעיקרא. מסביר רש"י, כאשר ירדו הגשמים בזמנם במרחשוון, אז אם הם יורדים גם בטבת זה דבר רע, כי כבר די לעולם בגשמים של מרחשוון, אבל אם לא ירדו גשמים לפני זה, אז טוב שיורדים גשמים בטבת. ממשיכה הגמרא ואמר רב חיסדא, גשמים שירדו על מקצת מדינה ועל מקצת מדינה לא ירדו,
אין בהם משום ועצר. כי במקום שכן ירדו גשמים, הרי שם גדלה תבואה והם יכולים למכור למקומות האחרים שלא ירדו בהם גשמים. שואלת הגמרא, איני באמת? והכתיב, והרי כתוב בעמוס, וגם אנוכי מנעתי מכם את הגשם בעוד 3 חודשים לקציר, והמטרתי על עיר אחת ועל עיר אחת לא אמטיר, חלקה אחת תימטר, וחלקה אשר לא תמטיר עליה תיבש, ועל זה, ואמר רב יהודה אמר רב, שתיהן לכללה, גם איפה שירד גשם, גם איפה שלא ירד גשם, כי גם איפה שירד גשם זה קלקל את התבואה שהייתה שם. אז אם כך, זה סותר את מה שאמר רב חיסדה, עונה הגמרא לא קשיא, אין סתירה, הדעת הטובה, הדעת האקדמי בעילי. איפה שיורד יותר מדי גשם, אז באמת שתיהם לכללה, אבל איפה שיורד כמו שצריך, אין בזה את הכללה של ועצר, כמו שאמרנו, כי קצת מדינה תספק את התוצרת שלה לקצת המדינה ששם לא ירד גשם. והוכחה לדבר, אמר רב אשי, די קנמי, ניתן לדייק מלשון הפסוק, דכתיב תימטר. ולא כתוב שעל חלקה אחת לא אמטיר ועל חלקה אחת כן אמטיר. אז המשמעות של המילה תימטר זה תהה מקום מטר שמה מינה. שיש שם כל כך הרבה גשם שיקראו לזה שזה ממש מקום של מטר. ואומרת הגמרא לנושא אחר, אמר רבי אבאו, ממתי מברכים על הגשמים? שכך למדנו בגמרא במסכת ברכות שאומרים ברכה על הגשמים הטוב והמטיב. והגמרא במסכת ברכות אחר כך שואלת, הרי יש ברכה אחרת שתקנו חכמים? שעליה הגמרא שלנו מדברת, ועונה שם הגמרא בברכות, שההבדל הוא האם הוא ראה את הגשמים או שמע עליהם. בכל מקרה אומר רבי אבאו, ממתי מברכים על הגשמים מי שיצא חתן לקראת קלה? מסביר רש"י את הביטוי היפה הזה, שירדו כל כך גשמים שכשהטיפה נופלת, יוצא טיפה אחרת ובולטת כנגדה. פירוש נוסף מביא רש"י, שהשווקים מקלחים מים, ששוק אחד מקלח והשוק השני מקלח כנגדו, דהיינו מפגש של שבילי מים. ושואלת הגמרא, מה היא מברך? מה הנוסח? אמר רב יהודה, אמר רב, שהנוסח הוא מודים אנחנו לך, השם אלוקנו, על כל טיפה וטיפה שהורדת לנו. ורבי יוחנן מסיים בהכי, כך הוא היה חותם בברכה, אילו פינו מלא שירק הים, ולשוננו רינה כהמון גלה וכו', עד אל יעזבנו רחמך, השם אלוקנו, ולא עזבונו. והוא חותם, ברוך רוב ההודעות. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? רוב ההודעות ולא כל ההודעות? ולכאורה קשה, האם אתה מברך את השם ברוך אתה ברוב ההודעות ולא בכל ההודעות? אלא מה רבה, אימה, תאמר שצריך לחתום אל ההודעות. וכשאתה אומר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אל ההודעות, משמע שאתה מודה לו על כל ההודעות. הוא מסיים את הגמרא, אמר רב פאפה, הלכך, בגלל שיש מחלוקת איך חותמים את הברכה, הפכנו דף, נמרינו לתרוויו, אז נאמר את שני הנוסחים, גם אל ההודעות, גם ורוב ההודעות. ואז אין את הבעיה שהייתה בהתחלה, כשאמרנו רק רוב ההודעות, הבנו שזה רוב ההודעות ולא כולם. אבל עכשיו כשאנחנו אומרים, ברוך אתה, האל של כל ההודעות, אז המשמעות של ברוב ההודעות, הכוונה היא להודעות המרובות שאנחנו צריכים להודות לך. עד לכאן דף וב.